כאן שוב חדווה מחדווה 3D, ממשיכים ללמוד אוטוקאד בקלות. אני רק מזכירה לכם שבסוף הסרטון אני תמיד שמה לכם שקופיות הסבר על כל פקודה שנלמד פה, הן בעצם צילום מהחוברת שלי ללמוד אוטוקאד בקלות בעברית. התחלנו, פלוס New Drawing, כמו שלמדנו שרטוט חדש, קליק, כמה שניות, נפתחת לי בעצם התוכנה, ואני מתחילה לסרטט. עכשיו נלמד את פקודת העיפרון, פקודת הליין, פקודת הקו. יש שקוראים לה עיפרון, יש שקוראים לה קו. הפקודה נקראת ליין, אני אוכל להזמין אותה או מלמעלה, מהריבון העליון, מלשונית הום, או פשוט אם אני יודעת איך קוראים לה, להקליד אותה במקלדת L, I, ושימו לב, אני אקבל את כל הפקודות כמו שראינו, שמתחילות באות LI. והנה ליין קליק, ואני בתוך הפקודה. אוקיי, בואו נתחיל, בואו נסרטט חדר, המידות שלו הן 500 על 500 סנטימטר. אז קליק ראשון במשטח, מזיזה את העכבר, ושימו לב מה אני רואה שהקו לא ישר. אם אני רוצה לסרטט סרטוט בקווים ישרים, אני אצטרך לרדת למטה, לסרגל התחתון כמו של הפקודות, וללחוץ על פקודה נוספת שנקראת אורתו-מוד. אורתו, המילה אורתוגונלי, כלומר לסרטט אורתוגונלי, על ציר ה-X, ציר ה-Y. כרגע הפקודה קבועה, אתם רואים, היא לא בצבע תכלת, כמו זו שמצד שמאל. ואם אני רוצה להדליק אותה, אני אעשה עליה קליק, והיא תהיה בתכלת. קליק, מכבה את הפקודה, קליק, מדליק אותה. קליק מכבה, קליק מדליק. כאשר היא בצבע תכלת, הפקודה היא בעצם מצב דלוק. אוקיי, אז אורתו, דלוקה, אני נכנסת למסך, ומה אני רואה? שבעצם הקווים כרגע הם רק ישרים. אם החלטתי כרגע שוב לסרטט לא בקווים ישרים, אני שוב אגש לאורתו קליק, אבטל אותה, והנה, אוכל לסרטט קווים אלכסוניים, לא קווים אורתוגונליים. אוקיי, אז בואו נתקדם. אני כן רוצה לסרטט קווים ישרים, יש לי חדר 500 על 500, ולכן אני אדליק את האורתו-מוד, קווים ישרים, ונמשיך. קליק, מותחת את העכבר, ומקלידה במקלדת את המידה 500 ואנטר. ועכשיו שימו לב, הקו שציירתי, שסרטטתי מאוד מאוד קטן, ולכן אני אגדיל את המסך כמו שלמדנו בסרטון הקודם עם הזום, עם הגלגלת, ולחיצה ארוכה עם הפן, אני יכולה להזיז, לסדר לעצמי את הסרטון. אני רואה את הקו שסרטטתי, הוא כבר לא כזה קטן, הוא גדול, ומה שאני עושה עכשיו, לוקחת את העכבר ומושכת אותו שמאלה, כדי בעצם לראות את הסוף של הקו שסרטטתי, ולהמשיך. אז משכתי את העכבר שמאלה, אני רואה עכשיו קו נוסף, ואני ממשיכה בסרטוט. 500, אנטר. שוב, לוקחת את העכבר שמאלה, אני בעצם מכוונת את אוטוקאד לפי הכיוון שארצה לסרטט. אוקיי, אז אני מזיזה את הקו, לכיוון הרצוי, מקלידה את המידה 500, אנטר, שוב מזיזה את הקו, קו אחרון 500, אנטר. אוקיי, סיימתי את הקונטור של החדר, אבל שימו לב, אני עדיין בתוך הפקודה. איך אני באוטוקאד יוצאת מפקודה? אני לוחצת במקלדת על מקש האסקייפ מצד שמאל למעלה. קליק אסקייפ, ותראו, יצאתי מהפקודה. אוקיי? יצרתי בעצם למעשה עכשיו קונטור של חדר 500 על 500. עכשיו תראו, אני אזמין שוב את הליין, ואני אסרטט את אותו דבר, שימו לב. קליק, 500, אנטר. יורדת למטה, 500, אנטר. שמאלה, 500, אנטר. שימו לב שהמספרים אכן נכונים. ועכשיו תראו, את הקו האחרון אני לא צריכה לתת 500 אנטר. בגלל שהוא סוגר לי את הצורה, אני אוכל להשתמש בפקודה של סגירה, של close. כל מה שאני צריכה להקליט עכשיו, זה בעצם את האות הראשונה של close, כלומר C. מקלידה C ואנטר. שימו לב מה קרה. הצורה שלי נסגרה, והוא גם שחרר אותי מהפקודה. אני לא צריכה לעשות escape כמו שעשיתי פה. אוקיי? פקודת הליין. עכשיו שימו לב, אם אני ארחף על הקו, הוא גם ירשום לי שזה ליין. כל קו שנרחף עליו, נראה בעצם את השם שלו באוטוקאד. אוקיי, עכשיו שימו לב,
לדבר הבא, איך אני בוחרת את הקווים שסרטטתי, את הריבועים שסרטטתי. זאת נקודת הבחירה. שימו לב, אני אקח עכשיו את העכבר, ואני לא בוחרת שום פקודה, אני בתוך העכבר עצמו, עם העכבר עצמו אני בוחרת אלמנטים. מה נעשה? אנחנו כרגע נעמוד באמצע המסך, נעשה קליק ראשון, ואני מזיזה את העכבר. כאשר אני מזיזה אותו מימין לשמאל, אני מקבלת ריבוע מקווקו בצבע ירוק. ואם אני אזיז את העכבר משמאל לימין למעלה, אני מקבלת ריבוע כחול עם קווים רציפים, אינם מקווקבים. שמאל למטה, ירוק מקווקב, שמאל למעלה, כחול, קווים רציפים. מה ההבדל? ההבדל הוא ככה. אם אני רוצה לבחור אלמנטים שיש להם חפיפה כלשהי עם השטח שאני מסמנת עם הירוק, כלומר אני רוצה כרגע רק את שלושת הקווים העליונים, אני אבחר את הבחירה הירוקה, קליק. שמתם לב? רק שלושת הקווים העליונים נבחרו. איך אני משחררת בחירה? לא רוצה ששום דבר יהיה מצב בחירה, אסקייפ במקלדת. שוב, קליק, רוצה לבחור רק את שלושת הקווים, אני בוחרת משמאל לימין במצב ירוק, קליק. עכשיו, אם אני רוצה לבחור את כל הצורה המלאה, אני אעשה בחירה, קליק, לצד ימין למעלה, מימין לשמאל למעלה, אבחר את כל הצורה, ופה יבחרו לי רק אלמנטים שיש להם חפיפה מלאה עם השטח שסימנתי. אם אני אסמן רק את החלק הזה, שימו לב מה יקרה, יבחר לי רק הקו הזה. רק אותו בחרתי במלואו. אני מראה שוב קליק, אם רק הקו הזה נבחר במלואו, למרות שנגעתי בשתי הקווים העליונים, רק הוא ייבחר. אם אני אעשה הפוך בירוק, שימו לב, פה מספיק שרק נגעתי בשני הקווים, הנוספים חוץ מהקו העליון, שלושתם נבחרו. זה ההבדל. אוקיי? אנחנו נראה את זה בהמשך. אנחנו נשתמש בזה הרבה בסרטוט שנרצה לבחור מתוכו רק נקודות, רק אלמנטים שהם חלקיים או רק אלמנטים שהם שלמים. לניטרול הבחירה, אסקייפ. זהו חברים, עד כאן, נתראה בסרטון הבא. ביי, להתראות.